בעזרת השם, נתחיל לראות היום נקודה מפרשת השבוע של שתהיה בשבת הקרובה, פרשת ראה. כידוע, הזכרנו את זה, ספר דברים לא נאמר מפי הקדוש ברוך הוא למשה, אלא מפי משה. כמובן שכל מה שמשה יש לו להגיד לעם ישראל, זה מפי הקדוש ברוך הוא. אבל יש הבדל מהותי בין חומש דברים לבין החומשים הקודמים. כי החומשים הקודמים, בשמות, ויקרא ובמדבר, זה בחינה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל. אז משה שומע את הדיבור של הקדוש ברוך הוא, והוא בא ואומר את זה לעם ישראל. אז משה פה הוא רק מעבר. אבל חומש דברים זה כבר עניין אחר. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו, ב-37 ימים האחרונים של חייו, להגיד את דבריו, את תורתו. 40 שנה הוא מנהיג את עם ישראל במדבר, והכל מה שהוא אומר זה מפי השם. הספר חומש דברים זה משה אומר את זה מעצמו. זה יסוד ראשון. ובפרשה של שבת הקרובה, משה רבנו פונה לעם ישראל ומתחיל בפסוק הראשון של הפרשה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות השם. משה רבנו פונה בעצם לעורר, זה בפשטות, זה לעורר את עם ישראל להתבוננות, למחשבה, לראות את הברכה והקללה שיש בכל העולם. כל המציאות שלנו יש בברכה, יש בקללה. ומשה רבנו אומר את זה מיד. הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם, הקללה אם לא תשמעו אל מצוות השם. יש על הפסוק הראשון, ראה אנוכי נותן לפניכם, יש כמה שאלות לדגדג בהם, והשאלות האלה למעשה הם פותחים פתח להתבוננו קצת יותר עמוקה בכל המהלך. משה רבנו אומר, בהתחלה הוא פונה בלשון יחיד, ראה. ראה זה לא ראו, ראה זה פנייה ליחיד, לכל אחד ואחד. אבל שימו לב, מיד משה רבנו עובר לרבים, ראה אנוכי נותן לפניכם. כי אם התחלת בלשון יחיד, למה עברת ללשון רבים? אתה באמת לפי הלשון שאדם מדבר לבן אדם, או אם הוא יאמר לו ראה אנוכי נותן לפניך, מה זה לפניכם? אתה מתחיל בלשון יחיד ואתה עובר ללשון רבים. או ראו אנוכי נותן לפניכם, או ראה אנוכי נותן לפניך. אבל מה זה להתחיל ביחיד ולעבור לרבים? זה שאלה ראשונה, זה כמעט כל המפרשים שואלים את השאלה הזאת. דבר נוסף זה, שאלה נוספת ששואלים, מי נותן את הברכה ואת הכללה בעולם? משה רבנו נותן את הברכה ואת הכללה בעולם. הרי אין עוד מלבדו, רק הוא נותן את הברכה והכללה. אז מה זה שמשה רבנו אומר לעם ישראל, ראה אנוכי נותן לפניכם? הרי אמרנו שפה הוא לא מדבר בשם הקדוש ברוך הוא, אלא הוא אומר בשמו. פה משה רבנו מדבר מעצמו לעם ישראל. אז מה, איזה משמעות יש למשה רבנו להגיד לנו שהוא נותן לנו את הברכה ואת הכללה? נכון, לצדיק יש תפקיד חשוב, הוא מגלה את כל הדרכים, את כל התורות, הכל נכון. אבל אחרי הכל, אין עוד מלבדו, והוא אחד יחיד ומיוחד, הוא נותן את כל הברכות, הוא נותן את כל הכללות. אף אחד לא יכול לתת ברכות וכללות חוץ מהקדוש ברוך הוא. מדוע משה רבנו אומר פה, בפשטות, כמו שכתוב הרבה במפרשים, מה היה צריך להיות כתוב? ראה, השם נותן לפניכם ברכה וכללה. מה זה אנוכי נותן לפניכם ברכה וכללה? זה הקדוש ברוך הוא נותן. ככה היה יותר מדויק, לכאורה. ככה היה צריך להיות כתוב. ראו או ראה, השם נותן לפניכם ברכה וכללה. לא אנוכי, לא משה נותן את הברכה והכללה. משה בא ומלמד אותנו מהי הברכה ומהי הכללה. מה זה התורה, מה זה האמת, מה זה השקר. אבל מי נותן את הברכה והכללה? הקדוש ברוך הוא. זה מי שמשפיע את ההשפעות לעולם. זה שתי שאלות, יש פה עוד כמה שאלות, אבל זה שתי שאלות מרכזיות. למעשה כמעט כל המפרשים של התורה שואלים את השאלות האלה. מדוע משה מתחיל את הפרשה הזאת בלשון הזאת? יש הרבה פירושים להסביר את הקושיות האלה. יש הרבה פירושים. אנחנו נראה דרך אחת, זה בקיצור נמרץ, זה מובא באור החיים הקדוש ובעוד כמה מפרשים. הדבר הראשון, מדוע משה רבנו מתחיל בראה, אנוכי נותן לפניכם, מתחיל בלשון יחיד ועובר ללשון רבים. ועוד נשים לב בזה שמשה רבנו מתחיל עם פעולת ראייה, ראה. בוודאי שזה מתכוון לראייה שכלית,
לא, לא לראייה הגשמית, כי אף אחד לא יכול לראות בעין הגשמית ברכה וכללה. ותתבונן שיש פה עניין של ברכה וכללה, זה בפשטות. אבל הוא מתחיל בפעולת הראייה, ומה הוא אומר מיד אחרי זה? את הברכה אשר תשמעו. מיד הוא עובר לשמיעה. בהתחלה הוא מתחיל בראייה ועובר לשמיעה. לכן יש מהלך אחד, אחד כזה, שכך. מה שמשה רבנו אמר בלשון יחיד ראה, זה באמת רק לצדיקים יחידים. זה לא לכלל ישראל. המשמעות ראה זה לא פנייה לכלל ישראל, זה לצדיקים יחידים שיש להם את כוח הראייה. מעד נדבר מה הכוונה לכוח הראייה. ועליהם מדבר משה רבנו. אבל לפניכם, פה הוא פונה לכלל עם ישראל. וכלל עם ישראל אומר לצדיקים, הוא אומר, ראה לאנוכי. ולשאר עם ישראל אומר, נותן לפניכם היום ברכה וכללה את הברכה אשר תשמעו. אז הוא אומר, לכלל ישראל זה פעולה של שמיעה, לא פעולה של ראייה. מה ההבדל? אז הלשון הזאת, שמתחיל ביחיד וממשיך ברבים, זה כמעט, הרבה מפרשים מסבירים את זה, שהכוונה, בראה הוא פונה לצדיקים גדולים מאוד, שיכולים לראות, כלל ישראל לא שייכים בעניין הראייה, אלא העניין שלהם זה השמיעה. לכן הוא אומר, לפניכם, הברכה וכללה אשר תשמעו. אז הוא פונה בלשון של שמיעה. כי יש הבדל בין ראייה לבין שמיעה. שתי מדרגות שונות לגמרי. מה זה אנוכי? איך משה רבנו אומר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה? שאלה השנייה ששאלנו. אומר, אור החיים הקדוש, ולא רק הוא, אומרים את זה כמה מפרשים, משה רבנו אמר, כשהוא פונה לצדיקים האלה, שהם יכולים לראות, הוא אומר להם, את מה לראות? מה לראות אנוכי? איזה אנוכי לראות? ראה אנוכי השם אלוקיך. תתבונן בדיברה הראשונה בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך. שהצדיקים יכולים לראות את אנוכי השם אלוקיך, כלל ישראל, מה הם צריכים לעשות כלל ישראל? לשמוע את המשפטים, ללמוד את התורה ולקיים את התורה. זה בפשטות החילוקים בין העניין של הראייה, בין השמיעה, בין היחיד לרבים. אז לפי המהלך הזה, מה שמשה רבנו אמר, ראה אנוכי נותן לפניכם, הוא פונה לצדיקים גדולים מאוד. לפניכם זה פונה לכלל ישראל. ואנחנו רואים עוד הבדל. אצל הצדיקים שייך לשון של לראות, אצל כלל ישראל זה לשון של שמיעה. דבר נוסף, העם ישראל צריך לשמוע את המשפטים, הכוונה את המצוות, מה הצדיקים רואים? רואים אנוכי השם אלוקיך. עכשיו, כדי להבין את עומק הדברים, נגיד קצת הקדמה קצרה, כדי להיכנס יותר לעומקם של הדברים, כיוון שבאמת הדברים פה מאוד מאוד, מאוד, מאוד עמוקים. יש שאלה, רבנו ארי כותב את זה בספר שנקרא ליקוטי תורה, הוא מביא זה למעשה ממש בתחילת הספר, הוא פותח בשאלה הזאת את הספר, הוא שואל שאלה. התורה שלנו, הרי הקדוש ברוך הוא כתוב, התבונן בתורה וברא את העולם. מדוע התורה, שהיא סיפור כל בריאת העולם, שואל רבנו הרי הקדוש, מדוע היא מתחילה בבית ולא באלף? אם כל התורה זה סיפור בריאת העולם, שיתחיל מהאות הראשונה, שיהיה כלול כל האותיות. לכאורה, כביכול, יש פה איזה נקודה של דילוק בראשית, יש פה איזה נקודה שכביכול הקדוש ברוך הוא דילג על האות א'. אומר, שואל רבנו אריה הקדוש, מדוע? מדוע הוא דילג על האות א'? אומר פה יסוד מאוד גדול. רבנו אריה כותב כאן יסוד מאוד גדול. ובאמת הוא אומר, יש שני תורות. יש תורה של א' ויש תורה של ב'. התורה שאנחנו יודעים, זה תורה של ב', זה לא תורה של א'. רק נקדים, שאנחנו אומרים שתי תורות, לא הכוונה כפשוטו שתי תורות, אלא הכוונה שני רמות שונות של פירושים אחרים לגמרי לתורה. זאת אומרת, התורה היא אחת והיא נצחית, אבל כשאנחנו משתמשים בלשון, וגם חז"ל משתמשים בלשון הזאת, שיש שתי תורות, הכוונה שיש שתי דרכים כלליות ועיקריות לפרש את התורה. יש את התורה של ב', אבל יש גם תורה של א'. מה זה התורה של ב'? נתחיל מהתורה של ב'. מה זה התורה? ככה התורה מתחילה, אז נתחיל עם זה. מה זה התורה של ב'? כתוב בראשית ברא. ברא אלוקים. הבריאה, מושג הבריאה זה הכוונה, בעצם התורה, ההלכות, המצוות, ההבנה, הגילויים של מציאות העולם שלנו. העולם שלנו זה נקרא, העולמות שלנו, כולל גם עולם המלאכים, זה נקרא בריאה, יצירה, עשייה. מה הכוונה? מה מיוחד בעולם בריאה, יצירה, עשייה? שבעולמות שלנו יש את הקדוש ברוך הוא
ויש אותנו. יש בורא ויש נבראים, והנבראים נפרדים מהקדוש ברוך הוא. יש פירוד בין הנבראים לבין הקדוש ברוך הוא, כי האדם הוא לא הקדוש ברוך הוא. יש את הקדוש ברוך הוא, יש את האדם, והאדם הוא אדם. ואנחנו צריכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא לפי איך שהתורה מגלה לנו. אומרת, והיו לתתפות בין עיניך, צריך להניח תפילין, ושמור את יום השבת, צריך לשמור את יום השבת. זאת, בתורה שלנו בעצם, זה תורה, זה נקרא תורת הבריאה, גם כן בלשון של בית. בראשית, בית, בריאה, הכל זה בחינה של הבית. זה התורה בעצם שאנחנו רגילים ללמוד אותה, ולקיים אותה ולשמור אותה. כל זה נקרא תורת הבריאה. אומר רבנו אריה הקדוש, אבל באמת יש תורה אחרת לגמרי, גילוי. גילוי אחר לגמרי של התורה, שהיא נקראת תורת האצילות. האצילות באלף. התורה שבעצם קודמת לתורה של בית. בתורה שלנו לא כתוב בכלל התורה של אלף. בתורה שלנו יש, כל התורה שלנו זה התורה של האדם בעולם הזה, איך הוא צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אבל יש תורה אחרת, שלעתיד לבוא, שיבוא משיח צדקנו, באלף השביעית, ואחר כך עד אין סוף זמן, נתחיל ללמוד את התורה הזאת. וזה תורה של עולמות רוחניים נשגבים מאוד, ששם אין בחינה של פירוד בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא. שם יש אחדות מופלאה מאוד בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם. היום אנחנו כמעט לא יכולים להבין ולהגיד על מה מדובר בכלל, מהי התורה, שזה יקרה תורה של האלף, תורה של הצילות, זה תורה של אורות רוחניים עליונים, זה אין סוף. כל התורה שלנו, שאנחנו היום לומדים, זה ניצוץ אחד מהתורה הזאת, מהתורה של האלף. הבית זה ניצוץ של התורה של האלף, רק אנחנו עדיין לא יודעים מה זה. עדיין לא התגלה לנו, אז זה בבחינת נסתר מאיתנו. התורה הזאת היא בבחינת תורה נסתרת מאיתנו, התורה של הצילות. אבל עם כל זה, אומר רבנו ארי, עם כל זה, היה שלב במהלך בריאת העולם, סדר הנהגת הדורות, שהיה התחלת התגלות התורה של האצילות, תורה של א'. מתי זה היה שהתחילה להתגלות התורה הזאת, התורה דלעילה, התורה העליונה, התורה של א', מתי זה היה, מתי זה קרה הדבר הזה? שימו לב, התורה שלנו שזה סיפור בריאת העולם, במה היא מתחילה? בראשית. בראשית זה ב'. מה מתחיל בתורה שלנו באלף? עשרת הדיברות. אנוכי השם אלוקיך, שרוצתיך מארץ מצרים. עשרת הדיברות מתחילות באלף. אומר רבנו ארי הקדוש, מכאן אנחנו לומדים שבעשרת הדיברות, במתן תורה, התחילה להתגלות התורה של אלף. עכשיו כבר יש, מזמן מתן תורה, יש בחינה של גילוי של התורה של אלף, זה התורה של האצילות, יש בחינה שהיא התגלתה בעולם, התורה הזאת, אבל מי יכול להשיג את התורה הזאת? אומר רבנו ארי הקדוש, רק צדיקים יחידים בדורות, הם יכולים להשיג את התורה של א', גם כן, לא בשלמות, כי בשלמות על זה כתוב, לא ישיגוני משיגי הגוף, שאדם בעולם הזה הוא לא יכול להשיג את זה בשלמות, זה רק לעתיד לבוא, אבל עם כל זה, יש צדיקים גדולים מאוד במעלה, שהם יכולים להתחיל להשיג את התורה של א', ואחרי שהם השיגו את התורה של א', מה הם עושים עם התורה של א'? השיגו אותה. למדו דברים רוחניים מאוד מאוד גבוהים שאנחנו לא מבינים. אז מה המשמעות? איזה עניין יש לנו עם הדבר הזה? אומר רבנו אריה הקדוש, אחרי שהם השיגים, הם מתחילים לגלות לנו, מתחילים לגלות את התורה של א' בתוך העולם. מתחילים להאיר את התורה של א' בעולם. למה זה חשוב להאיר את התורה של א' בתוך התורה של ב', בתוך התורה שלנו? אומר רבנו ארי, כי כל תיקון העולם תלוי בדבר הזה. שיהיו צדיקים במשך הדורות, שהם יגלו את התורה של א', והם יתחילו להאיר לנו. ועל ידי שהם מאירים לנו את התורה של א', זה תקוותנו, וזה היכולת שלנו בעצם להגיע לתיקון ולעשות את כל התפקיד שלנו בעולם. מדוע? כי בלי התורה של א', אי אפשר בשום פנים ואופן לתקן את העולם. נכון שיש לנו תורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, יש מצוות. אבל בלי התורה של א', אי אפשר, בכלל אף אחד לא יכול להגיע לתיקון שלו, והעולם לא יכול להגיע לתיקון שלו. על זה יש כותבים שנרמז כל זה, דוד המלך רמז את כל זה בתהילים. הוא אומר, כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה, והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן ביתו. שימו לב לדיוק פה. כי אם בתורת השם חפצו. אז מה חפצו של האדם? בתורת השם. ואחר כך, מה כתוב? ובתורתו יהגה יומם ולילה. איזה תורתו יהגה יומם ולילה?
בתורת השם זה התורה של א', כי כל אדם רוצה בפנימיות הלב שלו להשיג את התורה של א', אבל באיזה תורה אדם לומד והוגה, הוגה זה לשון מחשבה, לימוד, במה הוא לומד? בתורתו, בתורתו של האדם, שמה זה? זה התורה של ב'. אז לתורה של א' יכול להיות לנו רצונות, כי אם בתורת השם חפצו, הוא רק יכול לחפוץ בתורה הזאת, אבל מה כן האדם יכול ללמוד? את התורה של ב', שזה תורתו של האדם, ובתורתו יגיע יומם ולילה. וכאשר יש לו רצון לתורה של ב', של התורה של א', והוא לומד את התורה של ב', אז עם שתי הדברים האלה ביחד, והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן ביתו ועליו לא ייבול. אז הוא יזכה להיות כבחינת עץ, גודל וצמח. אבל מפה אנחנו לומדים שיש עניין שהאדם ישתוקק, יחפוץ להגיע לתורה, לתורה הזאת שנקראת התורה של האצילות. אבל כמו שאמרנו, היא מאוד רוחנית, אז מה לנו ולתורה הזאת? הלוואי שנזכה ללמוד את השולחן ערוך, את התורה של בית הלוואי שאנחנו נזכה ללמוד, אנחנו עדיין רחוקים מזה. אז אם כך, מה לנו ולתורה של א'? אבל, אומר רבנו, כל תקוותנו זה אותם צדיקים שזכו להשיג את התורה של א', והם מגלים לנו מה ששייך לגלות לנו, ואז אנחנו יכולים בזכות הגילויים האלה לקיים את התורה של בית. אבל בלי התורה של א', בלי הגילויים שהצדיקים מגלים לנו, לא נוכל גם לזכות לקבל ולהבין את התורה של ב'. יש רמז לדבר הזה, שכל העניין שלנו בדבר הזה, זה אך ורק על ידי התורה של א'. אז דבר ראשון אנחנו צריכים, אנחנו קצת נתבונן יותר בזה, אבל דבר ראשון צריך לדעת, מי מגלה לנו את התורה של א', זה רק הצדיקים הגדולים. והבחינה הזאת על ההשגה של תורת א', זה לא נקרא שמיעה, אלא מה זה נקרא? ראייה. לכן משה רבנו מתחיל, ראה אנוכי, ראה את הצדיקים, הוא פונה לצדיקים במשך כל הדורות, ראה, תראה אתה כל צדיק וצדיק את אנוכי, לך ותשיג את התורה של א', כלל ישראל זה אשר תשמעו. אז אנחנו מבחינת שמיעה. והמובא, רבנו אריה הקדוש מסביר, שראייה זה השגה של תורה א', בשמיעה זה ההשגה של תורה ב'. מי היה אחד הצדיקים שהתחיל לגלות לנו מהבחינה של התורה של א'? מי זה היה אחד הצדיקים האלה? רבי שמעון, נכון? רבי שמעון, אה? בדיוק. בגמרא, שזה התורה שלנו היום, שזה ההלכות, זה המצוות, אשר חכם רוצה להפנות תשומת לב של, לחברו, איך הוא פונה אליו? תשמע, בוא תשמע. בזוהר לא פונה ככה, איך פונה חכם לחברו? תחזי, בוא תראה. מה הסיבה שהזוהר שינה את הלשון? הרי חכמי הזוהר וחכמי הגמרא זה אותם חכמים, רבי שמעון בר יוחאי הוא מצוין גם בגמרא ומצוין גם בזוהר, הוא כתב את הזוהר. מה ההבדל? הוא גילה, לא כתב, כתב את זה תלמידו רבי אבא, אבל הוא גילה את הזוהר. מדוע הזוהר אומר בלשון תחזי והגמרא אומר בלשון תשמע? כיוון שהזוהר הוא בבחינת התחלת הגילוי של הראייה, ואילו הגמרא זה עדיין מבחינת התורה ב', תורת הבריאה, לכן זה מבחינת תשמע. אז דבר ראשון, להשיג את התורה הזאת אי אפשר אלא על ידי, קודם כל צריך לדעת, כלל גדול, בלי צדיקים מאוד גדולים, משה רבנו, דוד המלך, רבי שמעון בר יוחאי, עד רבנו, ועוד במשך הדורות היו צדיקים מיחידי הדורות שהשיגו את התורה של א', והם מראים לנו את התורה הזאת. אז זה דבר ראשון שצריך לדעת, אך ורק על ידי הצדיק אפשר להשיג מזה. בהמשך נראה למה אנחנו מוכרחים את התורה של א', כי בלי התורה של א', אנחנו בעצם לא יכולים להתקיים. ובפרט, מכל הדורות, מי צריך להשיג את התורה של א', יותר מכל הדורות? רבנו אומר, אנחנו. דווקא בעקבת הדבשיחה צריך להשיג את זה. מדוע? כי רבנו אומר, בתורה למד, בליקוטי מוהר"ן, ככל שהחולה יותר גדול, צריך רופא יותר גדול. רבנו אמר את זה בלשון משל. אז בפשטות החולים זה הרחוקים מהקדוש ברוך הוא, זה עקבת הדבשיחא בעקביים. הרופא הגדול זה הצדיק, אבל זה לא רק שהוא רופא גדול אלא גם הוא מגלה תורה ממקום מאוד גבוה. כדי להציל את נשמות עקבת הדבשיחא צריך רופא מאוד גדול, שהוא בבחינת הצדיק שיכול לקיים ראה אנוכי, רואה את אנוכי השם אלוקיך, משיג את התורה של א', ואז הוא יכול גם להעיר לנו. אז היסוד הראשון זה, קודם כל זה, הדבר הראשון זה, צריך לדעת, רק צדיקים מאוד גדולים יכולים לגלות לנו את התורה של א'.
זה דבר ראשון. אבל צריך לדעת, גם הצדיקים הגדולים שיכולים לגלות לנו את התורה של א', איך אנחנו יכולים לקבל מהם? אז העיקר זה על ידי ענווה ושפלות. ככל שאדם יודע, אני לא יודע כלום, אני לא מבין כלום, אז ככל שאדם יותר מתבטל ומבין, הוא זורק את השכל שלו. כי בטבע, מצד היצרה, טבע זה היצרה. מצד הטבע, ברוך השם, אין יהודי לא חכם. זה שאנחנו לפעמים ככה מדברים אחד לשני לא יפה וקוראים אחד לשני מטומטם, זה לא אמת. יהודי, זה כתוב בהגדה של פסח. כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. ברוך השם, יהודי הוא חכם, עם הספר. קדוש ברוך הוא נתן לנו, במתן תורה נתן לנו שכל מיוחד. זה שיש לנו שכל, ברוך השם, אנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אבל צריך חוכמה יותר גדולה מהחוכמה שלנו, לדעת מתי לזרוק את השכל. כי הצדיק, אם אנחנו נבוא עם חוכמות לצדיק, אז אומר רבנו משל לדבר. מה המשל? היה איזה יהודי שהיה לו איזה בעיה רפואית, הוא הלך לרופא גדול. אז הרופא אמר לו, תשמע, יש לך בעיה X. אז הוא אמר לו, בעיה X, הרופא, אני מציע לך שתעשה כך וכך וכך. אז אומר רבנו, מה אתה נותן עצות לרופא הגדול? הרופא הגדול לא יודע איך לרפות אותך. אז זה בחינה שצריך לדעת. זה העניין של ההתבטלות לצדיק. ועל זה צריך האדם לבקש. והורני השם דרכך, הלך בעמיתך, דרכך ועמיתך, זה העניין של הצדיק. שיעיר לנו, שנוכל לקבל את דעתו. למעשה, זה כתוב במפורש בפרשה של השבת, בפרשת עקב. עם ישראל עשה את העגל. משה רבנו ירד מהר סיני, הוא ראה שעם ישראל עשה את העגל. אז הוא אומר, מה אומר משה רבנו? הוא מזכיר עכשיו, הוא מזכיר מה שהיה. בפרשת עקב הוא מזכיר מה שהיה אחרי חטא העגל. ואת חטאתכם אשר עשיתם את העגל, לקחתי ואשרוף אותו באש. קודם כל, שרפתי את העגל באש. מה עשיתי אחר כך עם זה? והעקות אותו תכון היטב. מה זה העקות אותו תכון היטב? תחנתי אותו. המשה רבנו אומר, לא מספיק לשרוף אותו. אחרי ששרפתי אותו, תחנתי אותו. עד אשר דק לאפר. עשה אותו בחינת אפר. את כל העגל עשה, מה עשה עם האפר הזה? והשליך את אפרו אל הנחל היורד מן ההר. זה כל התיקון של האדם. פה נרמז בפסוק הזה כל התיקון של האדם. שהאדם יהיה בבחינת בנפשי כאפר לכל תהיה. שיזכה למידת הביטול, לדעת אני לא יודע כלום, כשאתה לא יודע כלום אפשר לזרוק אותך לנחל נובע מקור חוכמה. זה הנחל היורד מן ההר, זורקים אותך לנחל, תתחיל לקבל שכל אחר, תתחיל לקבל השגות אחרות, הבנות אחרות, פתאום תגלה עולמות חדשים. אבל כדי לגלות את העולמות האלה, שימו לב מה צריך לעבור, שימו לב, שזה כל הדור שלנו. דבר ראשון, מה הצדיק עושה עם העגל? עגל זה כל העבודה זרה, כל הגאווה שבתוכנו. אז דבר ראשון, מה הוא עושה? שורף אותו באש. זה כל השריפות שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו. הביזיונות, כל מה שעובר עלינו. אז זה הדבר הראשון. אז אחרי שאדם נשרף, שזוכים להחזיק מעמד, אומר, טוב, ברוך השם, די, נגמר. לא, עכשיו מתחיל שלב ב'. עכשיו מתחילים לקטוט אותך תכון היטב, עד אשר אפר. תוכלים אותך עד שאתה כבר הופך להיות גרגירי אפר. אדם אומר, אני כבר לא בן אדם, זהו. אני כבר לא שום מציאות. אומר משה רבנו, אם הגעת למצב הזה שאתה כבר לא מציאות, אפשר עכשיו לקחת אותך, לזרוק אותך לתוך הנחל היורד מן ההר, זה הר סיני, זה כל מהמוחין הכי גדולים בעולם, יורד נחל נובע מקור חוכמה עד למטה, אתה יכול עכשיו להיכנס לתוך הנחל, פה כל התיקון שלך, פתאום תצא משם, בן אדם חדש לגמרי. בן אדם חדש, הכוונה תקבל פתאום הבנות, השגות חדשות לגמרי. אז היסוד הראשון, בלהתקשר ולהתחבר עם התורה של א', זה קודם כל צריך לדעת, לזרוק את השכל לגמרי, ולהתקרב לצדיק. על לזרוק את השכל, זה קל להגיד את זה, אבל זה לא כל כך פשוט לעשות את זה, כי הם מנסים אותנו ביום יום. אנחנו צריכים לדעת באיזה נקודות בדיוק יש לנו בעצם מחלוקת עם הצדיק. יש לנו, אנחנו צריכים לדעת, קודם כל צריך לדעת שיש לנו מחלוקת עם הצדיק. אני אמרתי את זה למישהו, אמר לי, מה פתאום, אני לא חולק עליו בשום דבר. אני יודע שאני לא יודע כלום. אז אני סיפרתי לו מעשה, שהייתי לפני כמה חודשים בבעיה של שלום בית, וברוך השם, הבעל הוא חסיד ברסלם, מתבודד כל יום, אבל יש לו קצת גבורות, קצת הוא ככה מצד הגבורות. אז האשתו מדברת עליו לא יפה, הוא צודק שזה לא בסדר, אבל בסדר, רבנו לא אמר, לא הצדיק, כשמדברים אחד לשני לא יפה, הוא לא מצדיק את זה, רק הוא אומר לך, איך תתנהג? בסדר, אז עכשיו יש תורה ואב, בלכותי מוהר"ן, עיקר התשובה, רבנו אומר, ישמע בזיונו דום ואשתו. אז הוא לא יוכל לשתוק, אז אמרתי לו, אבל אתה ברוך השם, אתה נוסע לאומן, אתה מקורב לרבנו, אתה מתבודד, אז תראה, יש תורה ואב, תזכור. אז מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, תראה, תורה ואב זה האמת לאמיתה. ואדם שומע בזדונות,
עיקר התשובה ישמע בזנו ידום ואשתו. הוא אמר לי, אבל רבנו לא התכוון על המצב שלי בבית. אז זה, אז אמרתי לו, זה המחלוקת שלך על רבנו. ואמרתי לו, אתה קשה לך לשתוק, אז החלטת שרבנו לא מדבר על הדבר הזה. אמרתי לו, אני אגלה לך סוד, רבנו גם דיבר על הדבר הזה. אז לפעמים אנחנו לא, קשה לנו בתוך הפנימיות שלנו לקבל את הדעת של רבנו. לא נחלוק על זה, אדרבה. הרבה פעמים אפשר גם ללכת למסור שיחות לאלף אנשים בדעת של רבנו, אבל תדע לך, חצי שעה אחרי זה ינסו אותך, אם באמת אתה מקיים את זה הלכה למעשה. אחד הדוגמאות המצויות זה, שרבנו אומר לשתוק לביזיונות, ולא לחוס ולא להקפיד על אף אחד. ככל שאדם יותר יתחזק בזה, הוא יראה רבע שעה אחרי שהוא מסר שיחה לאלף אנשים, הוא חיזק את החברים שלו, אמר להם, אתם יודעים מה זה, איזה אור גדול זה לשמוע ביזיון ולשתוק ולא לחוס ולא להקפיד, תדע לך, תדבר על זה, רבע שעה אחרי זה יבדקו אותך משמיים. בוא נגיד, עכשיו בוא נראה איפה אתה אוחז בדבר הזה. אבל צריך לדעת ככה זה, זה הדרך. ולכן, אומר משה רבנו, צריך לשרוף באש, אחר כך צריך לטחון. את מה שרופים באש? שרופים באש את כל הגאווה שלנו. את כל המידות הרעות שיש בתוכנו, שרופים את זה באש. צריך לדעת, ברגע שאנחנו מתקרבנו לרבנו, ואדם הולך בדרך של התבודדות, התקשרות עם הצדיק, אז כל מה שעובר עליו, תדעו לכם, יש פה רק השם אחד. אל תחפשו השמים. אל תאשים את אשתך, את הילדים, את ההורים, את המנהל עבודה. ברוך השם, אפשר תמיד למצוא על מי לזרוק את התיק, על מי, את מי להאשים. אבל תדע לך, אם היית באומן בראש השנה ואתה מתבודד, אז תדע לך, יש לך השם אחד. אם אתה רוצה לריב עם מישהו, לך תריב עם רבנו ישירות. אל תלך חפש עכשיו איזה לבושים של הדבר. זה מדוע? כי ההתקרבות לצדיק, בשביל, כל זה זה בשביל בירור המידות. המידות שלנו, כדי להזדקך, כדי להצטרף ולהתלבן, צריך לדעת, אי אפשר, אין דרך אחרת. עשינו עגל. עגל זה הגאווה. עגל זה העבודה זרה. רבנו אומר שבדורות האלה, יש שתי עבודות זרות עיקריות. את הגאווה ואת אהבת ממון. ומי יכול להגיד על עצמו שהוא לא נכשל בדברים האלה? זה כמעט לא מציאותי בדורות שלנו. אז צריך לדעת שברגע שהתקרבנו לרבנו, כל מה שעובר עלינו, כל מה שעובר עלינו, בניסיונות ובקשיים, זה הכל, הכל זה בשביל לצרף, לתקן את המידות שלנו. אין משהו אחר. יש אלף תיאוריות שזה משהו אחר. אבל צריך לדעת, בסופו של דבר, זה הנקודה. על ידי זה כל פעם האדם נבנה עוד פעם ומצטרף, צירוף אחרי צירוף. באמת, אם נזכה, לפחות נרצה, לפחות נדע. על כל שתיקה שאדם שותק, אז הוא צריך לדעת, שולחים לו מסעיות של יהלומים. ככה הרב אמר, הרב ברלנד שליטה אמר לפני שבועיים, שעל כל שתיקה של ביזיון, האדם שולחים לו עכשיו מסעיות. למה הדבר דומה? שולחים לך מסעיות, אבל הוא עשה עצר בדיוק מול הבית, זה לא נוח לך. הוא רוצה לפרק את היהלומים, להביא לך את זה הביתה. הוא עצר לו בחניה, לא נוחה לך, אתה יורד מהבית, אתה מתחיל לצעוק עליו, אתה צועק, אתה לא מוכן לוותר לו בשום פנים באופן, עד שהוא חייב לנסוע. אז זרקת את כל היהלומים. אתה רב, אז זרקת את כל היהלומים. אבל תדע לך, מה אתה מקבל, זה אין לשאר את הדבר הזה. אז זה מה שאומר פה משה רבנו. אז זה היסוד הראשון. לכן רבנו אומר בתורה ו', כאשר האדם זוכה לקיים ישמע בזיונו ידום וישתוק, בפרט שזה בהתקשרות עם הצדיק, אז רבנו שם אומר את הלשון הזאת, ואזי נעשה להיות אדם יושב על הכיסא. לפני זה, לפני שאדם שותק, מה האדם? איזה גדר יש לו? הוא אדם, אבל חסר לו עוד אחת. רק עוד אחת חסר לו. איזה עוד חסר לו? א', אז מה הוא? האדם בלי א', מה נשאר? דם, דמים, זה הדמים האחורים. זה הכל כעס, הקפדות, זה הכל האש של הגבורות, רוצה לשרוף את כל העולם. אז או לשרוף את העולם בכעסים והקפדות, או לשרוף את העולם בתאוות. שמעתי לפני שנים מאדמו"ר מפוריסוב, אז הוא אמר לי שבאמת ברחוב, אדם הולך ברחוב, הוא צריך לשמור את העיניים. אבל אל תשמור את העיניים כי אתה הצדיק הכי גדול. הפוך. תשמור את העיניים כי אתה הפושע הכי גדול. אתה תרים את העיניים, אתה שורף את כל הרחוב. זה רק המחשבות שלך, הרצונות שלך, רק כשאתה הולך ברחוב, שורפות את הרחוב. אז אם אדם יודע, אני כולי דמים, כולי דמים, לכן הוא שומר את העיניים כדי לא לסוף את הרחוב, ומקיים, ישמע בזינו ידום וישתוק, אומר רבנו, לאט לאט, מה קורה לאדם? לאט לאט האות א' מתחילה להתחבר איתו. ואז מה נעשה? מדם נעשה אדם. מה זה מדם לאדם? דמים זה שהתאוות, המידות, מובילות את האדם בעולם.
כעסים, הקפדות, קנאה, או פתאום נכנס לו איזה שיגעון שיש באיזשהו מקום בארץ, הוא שמע איזה קונדטוריה, עוגת קצפת, הוא מוכן לנסוע בכל הארץ, רק לחפש את עוגת קצפת הזאת, אז אין לו יום, אין לו לילה מהדבר הזה. זה נקרא שהאדם הוא בבחינת דמים. הדמים, שזה המידות והתאוות מובילים אותו. אז כשאדם מקיים, ישמע בזיונו ידום וישתוק, מוכן לסבול את כל מה שעובר עליו, אז נכון שבאותו רגע זה שורף, זה לא נעים. אבל, כמו שמשה רבנו אומר, אני שרפתי את העגל, את הגאווה שלכם באש, אני משליר אותה לתוך האש. אבל אומר רבנו, תדע לך, כמה השתיקה הזאת היא משתלמת לאדם. כמה וכמה זה משתלם לאדם השתיקה הזאת. למה? כי כל שתיקה מצטרף לך עוד בחינה של האלף. לאט לאט אתה הופך להיות מדם לאדם. מה זה הבחינה של אדם? אדם זה שהשכל, האמונה, התורה, הרגשה של ההתקרבות לקדוש ברוך הוא, מתחילות להוליך את האדם בעולם. זה, אין דברים אחרים. או שאדם, דמים מובילים אותו בעולם, כל החיים שלו, האדם הולך אחרי הדמים שלו, שזה מידות ותאוות, או שאדם נמצא במחיה שמוליך אותו בעולם. אז כל קבלה שהאדם מקבל, את הדרך של האמונה, של העצות של רבנו, צריך לדעת, עכשיו זה לא נעים לך, עכשיו באותו רגע זה לא נעים לך, אבל תדע לך, עוד מעט, רק תחכה, רק שהשריפה הזאת תעבור, של הכעס, של ההקפדה, מה הוא מדבר אליי בצורה כזאת? בכלל, אישה, מה היא מדברת אליי ככה? מה, קידשתי אותה? מה, מותר לה ככה לבזות אותי? אז אדם רוצה להביא מטעני חבלה הביתה, לפוצץ את הבית, מה זה? לא רוצה להכיר אותה, לא רוצה, לא יודע מהם, מששת ימי בראשית, לא הייתה כזאת אישה, זהו, אני לא מוכן בשום פנים ואופן. אומר רבנו, תדע לך, תשמע את הביזיון, אתה נעשה אדם. יעבור השריפה הזאת, שזה עכשיו שורפים אותך, שורפים את העגל שלך, בתורך, אתה עוד מעט אתה תראה, פתאום אתה מקבל יישוב הדעת, אתה מתחיל לקבל שכל, להתבונן על הדברים בצורה נכונה, ואתה מתחיל להבין דברים בצורה נכונה. החיים של האדם מתחילים להשתנות לגמרי. ושמעתי מהרב ברלנד שליטה, שהוא אמר, וככל שאדם צריך להשיג דבר יותר גבוה, תדע לך, יצרפו אותך וילבנו אותך בדבר הזה יותר, יותר ויותר. היה מעשה, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, כמדומני, היה מעשה אצל דוד המלך. דוד המלך, שהיה שנתיים הוא ברח משאול, אז רוב הזמן הוא היה בערי חברון. ערי חברון זה דרומית למערת המכפלה. והיה שם יהודי עשיר מאוד, היה מקום שנקרא, באזור הזה, יישוב שנקרא קרמל. והיה שם יהודי שקראו לו נבל הקרמלי. הקרמלי בגלל שהוא מהיה יישוב. ודוד המלך היה עושה לו טובות, הוא היה שומר על הצון של נבל הקרמלי. יום אחד, זה כתוב בספר שמואל, יום אחד שדוד המלך, זה היה לפני ראש השנה, הוא נשאר בלי אוכל ובלי שתייה. נשאר בלי אוכל ובלי שתייה. אז הוא שלח שליחים לנבל הקרמלי, והוא אמר, וביקש ממנו, אני לא מבקש לך במתנה, תלווה לי אוכל ושתייה שיהיה לנו לראש השנה, לחג, ואחרי החג אני אתארגן ואני אחזיר לך את הכסף. וכל מיני שהוא גם היה חייב לו את זה, כי הוא עשה לו הרבה טובות דוד לנבל הקרמלי. אבל נבל הקרמלי כשמו כן הוא, מאוד ביזה את השליחים של דוד המלך, ואמר להם, מי זה בן ישי, מורד במלכות, עבד פורץ גדרות, מורד בשאול המלך, ביזה אותם מאוד. כשהם באו וסיפרו את זה לדוד המלך, אז דוד המלך אמר, יש הלכה בעם ישראל, מלך דן יחידי, הוא מורד במלכות, שהוא ביזה את השליחים שלי, דוד המלך אדמוני, נכון, עם יפה עיניים, הולך לפי התורה, אבל הוא גם אדמוני, הוא דן את נבל הקרמלי למיטה, וכבר עלה, לקח את האנשים שלו, עלו על הסוסים, ללכת לנבל הקרמלי, והוא אמר לו, ואז דוד המלך אמר, לא אותו אני הולך רק להרוג, אותו וגם את הכלבים שלו, לא ישאיר לו משתין בקיר, לא ישאיר לנבל הקרמלי משתין בקיר. אביגיל, אשתו של נבל הקרמלי, שמע את זה, היא לקחה מיד, ימיסה 10 חמורים עם אוכל ושתייה, הייתה אישה חכמה, הבינה את כל שהולך להיות פה אותו ובוא, באה לדוד המלך, פגשה אותו באמצע הדרך, הוא בדרך לנבל להרוג אותו, היא באה לתת לו. היה שם שיחה שלמה. אבל אחד הדברים שאביגיל אמרה לדוד המלך, היא אמרה לו, ידעתי כי השם יעשה לך בית. ידעתי כי השם עושה לך בית.
מה הכוונה בית? מה הכוונה עושה לך בית? בית מלכות. אני יודעת שהשם עושה לך בית מלכות. ככה היא אמרה לו, יש שיחה שלמה. בתוך השיחה, אביגיל אמרה לו, ידעתי כי השם עושה לך בית מלכות. בית, והכוונה לבית מלכות. אז הרב ברלנד הסביר, מה היא אמרה לו? מה אביגיל אמרה לו? איך אני יודעת שהשם עושה לך בית מלכות? מזה שאתה סובל כאלה ביזיונות. מזה שבעלי ביזה אותך כאלה ביזיונות, מזה אני יודעת שעושה לך בית מלכות. ואם אתה לא היית סובל את הביזיונות האלה, והקדוש ברוך הוא לא היה מסובב עליך כאלה ביזיונות, אני אומרת לך, המלכות שלך לא הייתה מתקיימת. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה את המלכות שלך, ורוצה שזה תהיה מלכות נצחית בעם ישראל, כדי לבנות את הבית הזה, בית המלכות הזה, אתה צריך לסבול את הביזיונות האלה. דוד המלך שמע את זה, אמר לה, ברוכה תהי לשם, ברך אותה, שר כוח שחיזקת אותי בדיבורים של התחזקות, תורה וב, ליקוטי מוהר"ן, עיקר התשובה, ישמע ביזיונות וידום ואשתו. אז הרב אמר שכל ביזיון שמבזים את האדם, זה הבנייה הנצחית שלו. הבנייה, אדם רוצה לבנות דברים יציבים בעולם, תדע לך, זה כמה שאתה מקבל יותר ביזיונות, ככה זה יותר נבנה. אז היא אמרה לו גם, ואתה יודע למה שאול הפסיד את המלכות? מכיוון שמאוד כולם כיבדו אותו. כולם קיבלו אותו בכבוד, כולם קיבדו אותו, לכן הוא הפסיד את המלכות. כדי להמשיך, כל דבר שאדם רוצה לעשות, כדי להמשיך אותו, צריך לדעת, בעולם הזה החוק הוא כל ההמשכה, כל היציבות, כל הבנייה של כל דבר בעולם, זה על ידי ביזיונות. אם אתה מקבל ביזיונות, תדע לך הולך להיות פה דבר טוב לעד ונצח לצחים. אז זה מה שאומר, וכל זה למה? מה בעומק הדבר, מה הסיבה? כי אם אין ביזיונות, שזה, ואת חטאתכם אשר עשיתם את העגל, לקחתי ואשרוף אותו, את העגל, אם אין שריפה של העגל, שזה הבירורים, זה הצירופים שאדם עובר, צריך לדעת, אתה יכול להיות שאתה עושה דברים טובים, אתה רוצה לעשות דברים טובים, אתה רוצה לפתוח מוסד חסד, אתה רוצה לפתוח כולל, אתה רוצה לפתוח בית כנסת, אתה רוצה להיות תלמיד חכם, זה דברים טובים, אבל אם אין את האש, אז מה קורה? העגל, אתה גדל, גם העגל גדל. ואז, מה זה העגל? זה הגאווה. אז ככל שאתה תצליח יותר, ככה גם הגאווה שלך הולכת וגדלה יותר. לכן, זה לא יתקיים. משמיים ירחמו עליך שזה לא יתקיים. ישברו את כל מה שאתה רוצה לעשות, כי הם מרחמים עליך. כי אחרת, מה אתה עושה? כל ההצלחה הזאת, אתה עושה עגל. אתה עושה דבר טוב. בחיצוניות אתה עושה דבר טוב. בפנימיות אתה עושה עגל. בגלל שאנחנו לא יודעים לברר את זה, אז האדם זוכר להתקרב לצדיק, אז הצדיק כל הזמן מברר אותו, שבאמת כן יוכל לעשות דברים טובים. ואיך עושים את הדברים טובים? רק ואשרוף אותו באש. על ידי הבחינה הזאת, ויקוט אותו תחון עד עפר. אז זה היסוד הראשון. אז אומר רבנו, על ידי זה האדם הופך להיות מדם לאדם. אז איזה אות חסרה לו? א'. אומר רבנו, האות א' זה נמשך מהתורה של א', מהתורה של אצילות. היא נמשכת לאדם והיא בונה אותנו. כי כל מה שאנחנו יכולים להיבנות באמת, זה מהבחינה הזאת, מהתורה הזאת. עכשיו נראה את זה בעוד צד, בעוד היבט, נראה את הדבר הזה. יש בספר שיחות הר"ן, שיחה ג', סך הכל השיחה הזאת היא שיחה קצרה, אבל שיחה מאוד מאוד משמעותית. ככה רבנו אומר, הפליג מאוד, הפליג מאוד הכוונה, רבי נתן כותב את זה על רבנו. בגדולת הבורא יתברך שמו, ואי אפשר לבאר זאת בכתב. ואמר כי לגדולת הבורא יתברך אין שיעור, כי נעשים דברים נוראים בעולם, נפלאים ונוראים מאוד, ואין יודעים כלל. מה זה גדולת הבורא? שהוא השם גדול? הכוונה שכמה שנהיה חכמים, עדיין לא נשיג אפס קצה ומה הקדוש ברוך הוא עושה בעולם. גם אם האדם השיג השגות, והוא רבי שמעון בר יוחאי, והוא משה רבנו. אז אפילו הם, הצדיקים הכי גדולים עדיין, השיגו משהו, אבל ביחס כטיפה מן הים. אפילו הצדיקים הכי גדולים. ואין יודעים כלל. היינו שעדיין אין יודעים שום ידיעה כלל, וזה מה שכתוב בספרים הקדושים, תכלית הידיעה אשר לא נדע. רבנו אומר פה, ורבנו חוזר על הידיעה הזה כמה וכמה פעמים, תכלית הידיעה, שלא נדע. מה הכוונה? מה זה תכלית הידיעה שלא נדע? תכלית הידיעה, כל העניין של הלימוד, זה לדעת דברים, זה הכל בתורה ב'. עד איפה? עד שלא תדע. עד שכל פעם תשיג מחדש עוד ועוד הבנות והשגות מתורה א'. לכן תכלית הידיעה שלא נדע. שברגע שאתה משיג מתורה א', אז פתאום אתה רואה שכל מה שהשגת עד עכשיו, זה היה כלא היה. ואז אתה משיג השגות חדשות, וכל הזמן זה חוזר עד אין סוף. זה עבודה, ופשוט פה רבנו מדבר על צדיקים גדולים מאוד.
הרנו אומר שצדיקים שיודעים הרבה מאוד, הם משיגים שהם לא יודעים כלום. אנחנו באמת לא יודעים כלום. אז לכן זה לא מה שרבנו, פה רבנו לא דיבר עליו, אנחנו סתם לא יודעים כלום. זה לא כמו שהצדיק הוא בתכלית הידיעה שלא נדע, שהוא משיג מתורה א'. אבל כשרבנו דיבר על התכלית הידיעה שלא נדע, שכל זה, זה העבודה של הצדיקים, להשיג מתורת האצילות, מתורה א' לתורה ב', תוך כדי דיבור, מרבנו מיד אומר, גם מפליג מאוד בגודל מעלת התשובה. רבנו, שימו לב, רבנו הכניס את הנושא הזה של תורה, של אצילות, על מה רבנו הכניס את זה? לעניין של התשובה. אז הוא אומר ככה, ואפילו כשנופלים מאוד, חס ושלום, וכל אחד נפל למקום שנפל, רחמנא ליצלן, אף על פי כן, אסור לייאש עצמו, כי תשובה גבוה למעלה מן התורה. שימו לב. תשובה גבוה למעלה מן התורה. מה יש למעלה מן התורה? מה זה תשובה גבוה למעלה התורה? אז אם כך, הרי תשובה זה מצווה. אז באיזה תורה זה כתוב המצווה הזאת? אם זה גבוה מהתורה. אלא רבנו פה עכשיו מגלה סוד. התשובה זה מתורה של הצילות. זה לא מתורה של הבריאה. מדוע? כי התורה של הבריאה, שאלו את התורה, חוטא מה יהיה דינו? כתוב במדרש רבה. מה התורה אמרה? החוטא בחטאו ימות. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם כך לא השגתם את התשובה. כל זה זה רמזים. שבתורה שלנו היום, יש מצב שאין תקווה. אדם הרבה לעשות חטאים, פשעים, הלך נגד הקדוש ברוך הוא הרבה מאוד. יש מצב שאין תקווה. אבל זה בתורה של בית, זה בתורה של הבריאה. אבל בתורה של הצילות, התשובה נמשכת מהתורה של הצילות, והיא יותר גבוהה מהתורה הזאת. לכן אומר רבנו, אף על פי כן אסור לייאש עצמו, כי תשובה גבוהה למעלה תורה, על כן אין שום ייאוש בעולם כלל. פה רבנו מגלה סוד מאוד גדול. כל הדיבורים שרבנו אמר, אין שום ייאוש בעולם כלל, הרי לכאורה, רבנו, מאיפה אתה אומר ש... מה זאת אומרת אין שום ייאוש בעולם כלל? תראה איך אנחנו נראים, תראה מה קורה, תראה את המצב. יהודי חי לא ב-50 שערי תומה, כי רבנו בעצמו, זה דיבור מרבנו לפני 200 שנה, שאמר, יש נשמות שהשול תחתיות כבר לא יכל להכיל אותם. היה צריך לעשות להם חפירות מיוחדות בדרך לשול תחתיות. אז שמה יש תקווה? אומר רבנו, כן, בתורה של הבריאה אין תקווה. פה אין תקווה, חוטא בחטאו ימות, התורה אומרת. אבל רבנו שצעק כל כך את הנקודה הזאת, אין ייאוש, פה רבנו מגלה את זה. פה רבנו אומר, כל זה נמשך מכוח התשובה, שאנחנו בכלל לא יודעים מהי התשובה. מדוע אנחנו לא יודעים מהי התשובה? כי התשובה היא מהתורה של הצילות, היא מתורה, מהשגות הרבה יותר גבוהות. רק אנחנו שומעים מה שהצדיקים מגלים לנו. לכן אומר רבנו כך, ובאמת, אומר רבנו, אין שום ייאוש בעולם, אם יזכה, יהיו נעשים מאבונותיו עניין אחר לגמרי. שימו לב, איזה מין דבר זה. יהיו נעשים מהאבונות של האדם עניין אחר לגמרי. מה הפשט? אדם חילל שבת, אדם עבר כך וכך איסורים, עבר על התורה כך וכך. זה אבונות, יש תביעה לאדם, זה מידת הדין. אומר רבנו, יש בחינה שזה נעשה מזה עניין אחר לגמרי. מה זה עניין אחר לגמרי? מה הכוונה עניין אחר לגמרי? אומר רבנו, כמו שאמרו חכמנו זיכרונם לברכה בגמרא, שנתהפכים האבונות לזכויות. ויש בעניין זה סתרי נסתרות, אומר רבנו. מה זה? שימו לב, נתבונן במה שרבנו אומר פה. רבנו אומר, יש עניין שהאבונות זה דבר אחר לגמרי, ויכולים להתהפך להיות זכויות, ורבנו אומר, יש בזה סתרי נסתרות. מה זה הסתרי נסתרות? הכל זה הבחינה הזאת שהצדיק השיג את התורה הראה אנוכי. את התורה של הצילות, שהזיג מהתורה של הצילות, שאנחנו לא יכולים להבין אותה, אנחנו לא יכולים להשיג אותה, הוא רק מגלה לנו בחינות מהדבר הזה. הוא מגלה לנו קצת מאיר למקום שלנו, מהמקום הגבוה הזה. אז מה הוא אומר לנו? קודם כל תדע לך, שאפילו באבונות של ישראל, אפילו בעבירות ובאבונות, יש בזה סתרי נסתרות. לכאורה, אף ספר לא כתב שיש בעבירות סודות, מה זה נלמד קבלה על העבירות של ישראל, מה רבנו מתכוון פה? אבל רבנו מדבר פה מהשגה מאוד גבוהה, שרבנו אומר, ויש כזה סוד גדול, שאם האדם יזכה, הוא יקבל שכר על העבירות שלו. זה הכוונה של הגמרא. עבירות זדונות, לא סתם עבירות, עבירות של זדון מתהפכים להיות זכויות. מה זה זכויות? זה כתוב בגמרא, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. אז מישהו פעם שאל אותי, איך זה יכול להיות? אמרתי לו, אני אגיד לך, פשוט. הבעל תשובה מגיע לשמיים, אז אומרים לו, תשמע, יש לך
100, יש לך 1,000 מצוות של חילול שבת. יש לך 1,500 מצוות של אכילה של דברים אסורים. אמר לי, איך זה יכול להיות? מצוות של חילול שבת? זה זדונות מתהפכים להיות זכויות. הצדיק לא יכול להיות שיהיה לו כאלה מצוות, אין לו כאלה מצוות. הוא תמיד הקפיד לשמור שבת. אז אין לו מצוות שנקרא חילול שבת. הבעל תשובה יש לו מצוות של חילול שבת. לכן במקום שבעל תשובה עומד, אפילו צדיק גמור לא עומד. מדוע? הוא לא יכול להגיע למצוות כאלה. אין לו השגה במקומות האלה. והבנו אומר, זה הבנו אומר, ויש בזה סתרי נסתרות בדבר הזה. עוד מעט קצת נתבונן בסתרי נסתרות, כמה שאנחנו יכולים, שזה הערה מתורה א', אבל צריך הלכה למעשה. אוקיי, יש כזה בחינה, יש כזה דבר, מה נעשה? בסדר, הלכה למעשה. רבנו פה רק רמז לנו רמז, רק פתח לנו כחוד של מחט להתבונן במשהו. אבל הלכה למעשה, מה נעשה? אז מיד רבנו אומר, הכלל שמכל הנפילות והירידות שבעולם יכולים לחזור אליו יתברך בנקל, כי לגדולתו אין חקר, אומר רבנו. רבנו זה, אף אחד לא כותב כאלה לשונות, שאדם יכול מכל הירידות שבעולם, בנקל יכולים לחזור אליו. והעיקר שהכל תלוי בו, זה הלכה למעשה, זה נקרא קיצור שולחן ערוך. יש סברות, יש גמרות, יש ראשונים, יש הרבה חוכמות, אבל בסופו של דבר צריך להגיע הלכה למעשה. אומר רבנו, והעיקר שהכל תלוי בו, שלא יהיה מייאש עצמו מליצוק אל השם ולהתחנן ולהתפלל אליו יתברך תמיד. פה רבנו אומר לנו דבר יסוד, הלכה למעשה. אתה לא תעזוב את הדרך של התפילה, של הצעקה לקדוש ברוך הוא. רבנו אומר, תדע לך, מכל המציאות שלך התהפך הכל להיות עניין אחר לגמרי. מה זה עניין אחר לגמרי? ההבנות מתחילים להתהפך להיות זכויות. עכשיו, כל זה, רבנו התחיל את השיחה הזאת מתכלית הידיעה שלא נדע. זה, כמו שאמרנו, זה ההשגה של הצדיקים שהשיגו באנוכי השם אלוקיך, שזה מעל התורה, זה הבחינה של התורה של הצילות. הם רק הורידו וגילו לנו, כי אנחנו לא יכולים להשיג את זה, אז באו הצדיקים ורק גילו לנו, והם אמרו לנו כך, תדע לך, אין ייאוש בעולם כלל, קודם כל, מדוע? כי לא משנה איפה אתה נמצא, ולא משנה מה עבר עליך, הכל יכול להתהפך לטובה גדולה. דבר נוסף, רבנו מתאר לך שיש בזה סודות, הלשון פה, יש בזה סתרי נסתרות, באבונות ישראל יש סתרי נסתרות. אז רבנו רק רמז לנו את הדבר הזה, ועכשיו הוא אומר לנו הלכה למעשה, הלכה למעשה, אל תעזוב את הצעקה לשם, אל תעזוב את הקדוש ברוך הוא, לא משנה מה יעבור עליך, ברכת השם שיעבור על כולנו רק דברים טובים, ונזכה תמיד להיות בעלייה ובעבודה רוחנית, אבל אם במקרה, אולי נפגוש יהודי, כן, אולי נפגוש, אני יודע, פעם ניסה לסן פרנסיסקו, נפגש שם איזה יהודי שעובר עליו כל מיני דברים, אז נגיד לו שגם לגביו, שידע, אם אתה לא עוזב את התפילה, את הצעקה, אז הבן אומר, תדע לך, הכל יתהפך לטובה. הכל יתהפך לטובה. אז זה קצת צריך להבין כמה שאנחנו יכולים, מעט שבמעט, להבין מה זה העניין של אבונות מתהפכים לזכויות, מה זה הבחינה הזאת. יש ספר שנקרא צדקת הצדיק, של רבי צדוק הכהן מלובלין. הוא היה אחד הצדיקים, אחרי רבנו, אחרי תקופת רבנו ורבי נתן. ובספר צדקת הצדיק הוא כותב שמה, זה מחולק לאותיות, באות מם. כשמה הוא כותב, רבי צדוק כותב, אומר, מה זה העניין שזדונות מתהפכים להיות זכויות? אומר, זה הכל תלוי בהשגה של האדם. וכאשר ישיג האדם, שבאמת באמת כל המציאות שלו, מתחילתו ועד סופו, הכל היה רצונו של הקדוש ברוך הוא, ואין בלעדיו, אין שום מציאות אחרת חוץ ממנו, אומר, ובהשגה הזאת ישיג שהמצוות שהוא עשה זה הקדוש ברוך הוא, והעבירות שהוא עשה זה הקדוש ברוך הוא. וממילא כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה ודאי אך ורק לטובה ולתיקון העולם, ובהשגה הזאת הזדונות מתהפכים להיות זכויות. פה למעשה הוא רמז לנו, רבי צדוק פתח משהו מהבחינה של התורה של הצילות. עכשיו כדי קצת להבין את זה עוד יותר לעומק, נגיד יסוד שמובא הרבה בספרים הקדושים. הקדוש ברוך הוא הרי ברא את העולם כדי שאנחנו נעבוד אותו פה בעולם הזה של הסתרת פנים. העולם זה העלמה, עולם זה מלשון נעלם, הקדוש ברוך הוא נעלם פה. זה קשה, וכל שנייה יש לנו פיתויים שמפתים אותנו. לכן זה נקרא עבודה מתוך הסתרת פנים. הרצון של הקדוש ברוך הוא ש6,000 שנה נעבוד את העבודה הזאת. אבל, והוא נתן לנו את התורה ואת המצוות ואת הצדיקים ואת העצות איך לעבוד אותו.
בכלליות יש שני יסודות כלליים בעבודת השם. למעשה זה כולל את הכל. שני יסודות כלליים שכוללים את כל עבודת השם. מצד אחד, הקדוש ברוך הוא תובע מהאדם מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? שבשעה 7:30 בבוקר, אתה רוצה, החלטת, יש מניין, זה התחיל למעשה ככה, שרצית לקום למניין של 6:30. הכנת את השעון ל-6, כדי, לוקח לך חצי שעה להתארגן, להגיע למניין, שהשעון צלצל ב-6, התעוררת, ואז באותו רגע עברה לך מחשבה, מה העניין, למה אני צריך לקום להתפלל ב-6:30? יש מניין ב-7:30, מה הבעיה? זה זמן, קריאת שמע, הכל בסדר, אפשר להתפלל ב-7:30. אז הוא מיד מסובב ב-6, הוא מסובב את הכפתור שיצלצל ב-7, וחוזר, הוא אומר, ככה אני אהיה יותר ערני, יהיה לי יותר כוח, אני אקום ב-7. הוא קם ב-7, הוא התעורר. ב-7 הוא נזכר שבעצם יש מיד ב-8:30. אז מה הלחץ? למה לקום ככה, אתה יודע, אני עוד עייף, אני עוד לא יודע בדיוק מה קורה איתי. למה לעבור את כל הבלבול הזה? אפשר להתפלל ב-8:30, יש קריאת שמע, הזמן השני של הגר"א, הגאון מווילנה, אפשר לצאת ידי חובה, מי אמר, למה צריך להחמיר? מי אמר, הפכתי להיות מחמיר בהלכה? אז הוא מסובב את זה ל-8. ב-8 הוא אומר, רגע, אם אני אתעורר ב-9, אני אגיד עכשיו קריאת שמע, יצאתי ידי חובת קריאת שמע, אז אני יכול גם להתפלל אחר כך, זמן התפילה, זה עד 10:30. מה יש לבאר? מה, מישהו זה לא, מלחיץ אותי? התורה אומרת לנו, בדיוק הפוך, יש בחינה שאנחנו רואים, קשה לנו, ואדם צריך ללחם, אדם צריך להתמודד. זה נקרא המסירות נפש, זה נקרא בחינה של העבודה של הבחירה. ודאי שיש בעולם הזה, אדם, עכשיו מישהו הרגיז אותו, הוא מצידו באותו רגע היה רוצה בכל לב, בנפש, לעזור לשני, להגיע לתיקון הכללי. הייתי בראש השנה באומן, אני שליח של רבנו, אני עשיתי תיקון הכללי אצל רבנו, אני רוצה עכשיו לגבותו להביא לתיקון הכללי, לבאר אותו מן העולם, לבאר אותו מן העולם, ואני חבל בזה, את הכבלות של המקובלים, להביא אותו לתיקון הכללי שלו. אז האדם רוצה ישר להקפיד, לכעוס, לריב, צריך להתאפק, צריך להילחם כנגד זה. כל זה נקרא עבודה של מסירות נפש, להילחם כנגד היצרה. זה בחינה אחת. יש עוד בחינה בעבודת השם, שהקדוש ברוך הוא הניח ברע בעולם. וזה דרך שנקרא הדרך של הביטול. מה זה הדרך של הביטול? הדרך של הביטול זה שאחרי כל מה שנדרש מאיתנו לעשות מסירות נפש, עם כל זה, בד בבד, יש זמנים שאנחנו עובדים על העניין של מסירות נפש, אבל יש זמנים שאנחנו צריכים לעבוד על נקודה אחרת, נקודת הביטול. מה זה נקודת הביטול? נקודת הביטול זה לאט לאט ללמוד ולהכיר ולהבין שבעצם אין עוד מלבדו. נכון, אתמול הייתי צריך ללכת ברחוב, היה לי קשה לשמור את העיניים, מסרתי את הנפש לשמור את העיניים. אולי הצלחנו, 5 דקות, מדברים על 5 דקות. אולי הצלחנו 5 דקות לשמור את העיניים. עברנו 5 דקות בשלום את הרחוב. אתמול, לשמור את העיניים זה הייתה עבודה של מסירות נפש. היום, מה זה העבודה של החמש דקות של אתמול? להכיר שאם הקדוש ברוך הוא לא היה עוזר לי, בחמש דקות האלה, אז אני מכיר את עצמי ואני יודע בדיוק איפה אני הייתי. זה עבודה אחרת, זה עבודה של ביטול. להכיר שאין עוד מלבדו. ולאט לאט, זה לא זה שנים לוקח, כל פעם לומדים את זה עוד קצת לומדים את הנקודה הזאת, להכיר שבעצם כל מה שהכוחות שלי, המציאות שלי, בין מה שהצלחתי, בין מה שלא הצלחתי, זה רק הוא. גם ההצלחות שלי זה הוא. אז על ההצלחות אני אומר תודה. ועל האי הצלחות, על הכישלונות, אני אומר לקדוש ברוך הוא, כך רצית, אני מקבל את זה באהבה. אז זה בחינה של הביטול. זה נקרא בחינה של הביטול. כל היסוד של העבודה, של ושניהם אמת, צריך לדעת. לפעמים אנחנו בבחינת מסירות נפש, לפעמים אנחנו בבחינת בחירה, ולפעמים אנחנו בבחינת ביטול ולהכיר שאין עוד מלבדו. ואי אפשר בלי שני הדברים האלה. אי אפשר ללכת רק בדרך אחת, לא משנה איזה, אי אפשר ללכת. כל אדם חייב תמיד לשלב את שתי הדרכים האלה ביחד. לכל אחד יש בחינה אחרת בזה, אבל כל אחד צריך לשלב את שתי הדרכים האלה ביחד. מצד אחד לעשות מה שהוא יכול, מצד שני להכיר שהכל זה מהקדוש ברוך הוא. ובאמת זה הדרך של הבחירה, של העבודה, זה התורה, זה תורת הבריאה, זה תורת הנפרדים, זה התורה שלנו, זה התורה שבעצם, שהתורה אומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם, לא פה, זה בפרשת
ניצבים. ראה אנחנו נותן לפניכם את החיים ואת המוות, את האור והרע, ובחרת בחיים. התורה אומרת לנו, תבחר בחיים. יש בחינה של תבשור את הנפש לבחור בחיים. והאמת, התורה, זה החיים. אז יש בחינה של עבודה, זה התורה. אבל מהתורה של הצילות, מהתורה שמעל, מעל הבריאה, מהתורה של אנוכי, שמה זה תורה של ביטול. לכן העבודה של הצדיקים הגדולים זה כל פעם להשיג ולהכיר את הבחינה של אין עוד מלבדו. אנחנו מקבלים מהצדיקים את הנקודה הזאת של הביטול. אנחנו צריכים לעבוד בבחינה של מסירות נפש, אבל איפה שאנחנו לא מצליחים, או איפה שאנחנו כן מצליחים, אז אנחנו צריכים להכניס גם את התורה של הביטול. מה זה להכניס את התורה של הביטול? כמו שאמרנו קודם, כשברוך השם, הקדוש ברוך הוא, נותן לנו כלים, אנחנו מצליחים, תודה לשם, כבר שלושה ימים קמים בנץ, ברוך השם, לומדים תורה, מתבודדים, נפלא, אנחנו רוצים שזה כל הזמן יהיה, עוד מעט בעזרת השם זה תמיד יהיה, לנצח נצחים, אבל עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות? כשאתה מצליח, זה נפלא, אבל רק תזכור דבר אחד, אחרי ההצלחה, תזכור שצריך להגיד למישהו תודה שהצלחת, אז זה הבחינה שבזמן ההצלחה, אומרים לקדוש ברוך הוא תודה, זה הבחינה של הביטול. למה אני אומר לו תודה? כי באמת זה רק הסיוע שלו. לולא הסיוע שלו, אני יודע איפה אני הייתי הולך. אני מצד עצמי, אם הקדוש ברוך הוא לא היה עוזר לי, אני יודע איפה שאני יכול למצוא את עצמי בקצה השני של העולם. זה מצד ההצלחה. מצד הכישלון, שלא הולך לנו, ואנחנו לא מצליחים, ופתאום עובר עלינו מה שעובר עלינו, ופתאום הגלגל מתהפך. כן, מישהו אמר לי לפני כמה זמן, זה כמו גלגל ענק עכשיו, הוא אומר, אני מרגיש שהחיים כמו לונה פארק, גלגל ענק, למעלה למטה, למעלה למטה. הוא אומר, רגע אחד אני למטה, רגע אחד אני למעלה, אני כבר לא יודע מי אני. אז זה צריך לדעת, אז עובר כישלונות. בכישלונות לזכור שגם בכישלונות אין עוד מלבדו. להגיד לקדוש ברוך הוא, הכל ממך והכל לטובה, אבל אני לא עוזב אותך. זה שנכשלתי, אני לא עוזב אותך. למה אני לא עוזב אותך? כי בין כבוכות, אז אתה היית בכישלון. אז זה מתקן את הפגם של הבחירה. אז זה עומק הדבר, למה צריך להמשיך מהתורה של הצילות של א' אל התורה של הבריאה. למה צריך להמשיך את זה? כדי להמשיך את הנקודה של התיקון של הבחירה. מה התיקון של הבחירה? מה יכול להיות קלקול? אם היה רק בחירה, מה היה יכול להיות קלקול בזה? בבחירה יכול להיות קלקול גדול. מה הקלקול? שהיה הולך לנו טוב, היינו הופכים להיות בעלי הגאווה הכי גדולים. כשלא היה הולך לנו טוב, היינו הופכים להיות המדוקאים הכי גדולים. כדי לתקן את הגאווה ואת העצבות, שזה אותה מטבע, זה אותה מטבע עם שתי צדדים. ומה זה אותה מטבע? שזה הקלקול שיכול להיווצר ברק שהולכים בדרך של הבחירה. אם הכל תלוי בי, וכל התורה זה רק בחירה, אז אני אצליח, אני אהיה בעל הגאווה הכי גדול. כשאני קשל, אני אהיה המיואש הכי גדול. לתקן את הגאווה מצד אחד, את העצבות מצד שני, צריך את התורה של האצילות. אז זה מה שרבנו מגלה לנו. לכן רבנו כל כך צעק את הצעקה הזאת, אין יאוש, כדי לתקן את העצבות של הדורות שלנו. כי עיקר התיקון זה העצבות. אף על פי שגם צריך לתקן את הגאווה, בוודאי, אבל עם כל זה, התיקון של העצבות זה תיקון יותר גדול בדורות שלנו. לכן, אם אדם נשאר רק עם הדרך של הבחירה, אז אחד מהשתיים, או שהוא ייפול לגאווה גדולה, או שהוא ייפול לייאוש גדול. או, וזה דבר מצוי, שביום ראשון הוא יהיה בעל הגאווה הכי גדול, ביום שני הוא יהיה המיואש הכי גדול, וככה זה יהיה אצלו. זה פעם הלך, פעם גלך, כל הזמן ישתנה אצלו המצבים האלה. אבל, מה מרפא ומתקן את המקום הזה? כל פעם שאנחנו משיגים ומתבוננים בנקודה הזאת, של אין עוד מלבדו, שזה התורה של הצילות, שזה נקרא התורה של הביטול, שאני משיג שאף על פי שהעולם זה בחירה וזה עבודה, עם כל זה, בתוך העולם שלנו, כל הזמן יש בחינה של הערה, שנמשכת הערה, אל התורה שלנו לגלות לנו, שבתוך הבחירה לא נשכח את הביטול. ובאמת, רבנו אומר שעיקר תיקון הדעת של האדם, זה התורה עבר, בקי ברצו, בקי בשוב, זה שאדם יזכור, שאדם יזכור כל הזמן איך להאיר את נקודת הביטול בתוך נקודת הבחירה. לא לבטל את הבחירה, אבל גם לא לבטל את הביטול. לעשות, וככל שאדם יודע לשתף את שתי הבחינות האלה ביחד, פה האדם בעצם מגיע לבחינה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום הברכה והכללה. התורה היא נצחית, שימו לב, התורה היא נצחית, ומשה רבנו אומר לנו,
ראה נותן לפניכם היום. כל יום ויום הוא נותן לנו את זה לפנינו. כל יום ויום יש את הבחינה של ההתחברות לצדיק, והצדיק מאיר לנו מבחינת אנוכי השם אלוקיך, שזה התורה דילילה, שזה התורה של הביטול, אל תוך המציאות של הבחירה, ואז בעצם מתברר כל הנקודה הזאת. יש, שבוע שעבר קצת הזכרנו את זה בקצרה, הבן נוערי כותב שיש, העולם נברא לעבודה 6,000 שנה. נברא לעבודה 6,000 שנה. אנחנו נמצאים עכשיו באלף השישית. ה-6,000 שנה זה כנגד תיקון של 6 מידות רוחניות. יש 6 מידות רוחניות כלליות, וכל 1,000 שנה אנחנו עוסקים בעיקר בתיקון של מידה אחת. באמת, ודאי שאנחנו עוסקים כל הזמן בכל התיקונים, של כל המידות. אבל בכל 1,000 יש הדגשה מיוחדת על מידה אחת, שבעיקר צריך לעסוק בה. האלף הראשונה זה חסד. מה זה חסד? יש חסד של אמת, יש חסד של שקר. אז אנחנו צריכים לראות איך עושים חסדים של אמת. זה בבחינה של תיקון החסד. בכל מידה יש אמת ושקר. אנחנו צריכים תמיד להשתדל לעסוק בנקודת האמת של תיקון המידות. אז החסד זה חסד של אמת. מה זה חסד של אמת? חסד של אמת. תעשה חסד לשם חסד ולא לשם אינטרס. אדם עושה טובה למישהו, אז ישר הוא כבר מפתח פה מהלך שלם, מה הוא ירוויח מזה. זה בחינת השקר שנכנס בתוך החסד. תעשה חסד, לכן חסד עם אמיתים, נקרא חסד של אמת. למה? מכיוון שתעשה פה, אתה לא מקבל מזה כלום. וכן הלאה. המידה החמישית נקראת מידת העוד. ובמידת העוד היה חורבן בית המקדש. הבית, שבוע שבוע קצת דיברנו על זה, בית המקדש לא נחרב באלף החמישית, אלא נחרב 172 שנה לפני תחילת האלף החמישית. אבל רבנו הרי אומר, עיקר החורבן זה עניין של ההוד. זה הפגם של ההוד, זה עיקר החורבן. כתוב בלשון הזאת, רבנו אומר, וכבר ידעת שעיקר אחיזת היצר רע, הנחש, זה אך ורק במידת ההוד. אפילו שהוא אוחז, הוא יכול לטעות אותנו גם במידות אחרות, אבל החיות, היניקה שלו, כל הכוח שלו, כך אומר רבנו הרי הקדוש, כל היניקה שלו והכוח שלו זה נמשך ממידת העוד, מפגם מידת העוד. מה זה הפגם? שאותו צריך לתקן, את הבחינה הזאת צריך לתקן. הפגם של מידת העוד זה, והיא דווה כל היום, או דווה, היה דווה ליבנו. יש בחינה של דווה ליבנו. מה זה דווה ליבנו? זה התמרמרות, זה עצבות, זה שאדם מסתכל על המציאות במקום של כעס, של הקפדה, של טענות, זה דבה ליבנו. לכן, אומר ירמיהו הנביא, והיא דבה כל היום, זה הולך על השכינה ועל כלל עם ישראל. רבנו הרי הקדוש אומר, שעיקר חורבן בית המקדש זה במידה הזאת. מה אנחנו צריכים לתקן במידה הזאת? להפוך דבה להוד. זה אותם אותיות, התיקון של דבה זה הוד. מה זה התיקון של הוד? טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. להפוך, אנחנו רואים הרבה פעמים, בעיניים שלנו אנחנו רואים מציאות של קושי, של צער, של בעיות, של דברים לכאורה לא טובים. אנחנו רואים במציאות שלנו, בעיניים שלנו אנחנו רואים לכאורה דברים לא טובים. תמיד צריך לזכור, מה אתה רואה? מה אתה רואה? אתה רואה עכשיו דקה מתוך סרט ארוך. מהדקה הזאת אתה לא יודע מה ההתחלה ומה הסוף. אתה לא יודע מאיפה זה התחיל, אתה לא יודע איפה זה נגמר. כל מה שאדם יכול לראות, ולהשיג בעולם, זה נקודה אחת מתוך איזשהו רצף של אינסוף נקודות. אז מה אתה יודע? אתה יודע אם זה טוב או רע? מאיפה אתה יודע אם זה טוב או רע? אתה לא יכול לדעת אם זה טוב או רע. מה שעכשיו נראה בעיניך כרע, אתה לא יודע איזה טובה הולך לצמח מהדבר הזה. ובאמת אנחנו לא יכולים לדעת. באמת אנחנו לא יכולים לדעת. כי הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו השגה לראות את הדבר הזה. אז מה נעשה? אז פה צריך ללכת בדרך של התנאים, של נחום איש גמזו. ושל רבי עקיבא, שאני לא מבין מה קורה פה, אבל אני יודע שזה לטובה. אז בזה שאדם הופך את דווה ליבנו, אז זה היה דווה ליבנו, את הצער, את ההתמרמרות, הופך לטוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון, שאדם עובר את ההתמרמרות להודעה לקדוש ברוך הוא, זה עצם תיקון מידת העוד, וזה עצמו, זה התיקון של חורבן בית המקדש. אף על פי שכתוב כמה סיבות, אבל הסיבה הפנימית והעמוקה זה התיקון של הבחינה הזאת. אם נתבונן, מאיפה באה התמרמרות? למה אנחנו מתמרמרים על הקדוש ברוך הוא?
לכאורה אנחנו מתמרים הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו רואים דברים לא טובים, דברים שנראה לנו בעיניים, דברים לא טובים שקורים לנו בעיניים, ומזה יש לנו את ההתמרמרות. אבל יש, זה נכון, אבל יש נקודה יותר עמוקה מזה. ברגע שעדיין אין לנו את הבירור, ואין לנו את ההשגה וההבנה של הביטול שנמשך מתורת האצילות, מזה כל הפגם של ההתמרמרות. מדוע? כי בסופו של דבר, איפה האדם מתמרמר? האדם לא מתמרמר באמת. אם אדם היה יודע, זה מה שהשם עושה. אדם יהודי בנפשו יודע שכל מה שהשם עושה הכל לטובה. יהודי יודע את זה. זה קיבלנו תורה בהר סיני, אנחנו חלק אלוקא ממעל. עלינו במחשבה לפני בריאת העולם, אנחנו יודעים שכל מה שהשם עושה זה הכל לטובה. אז איפה זה נכנס כל המחלוקת הזאת? איפה זה נכנס בנקודה הזאת? שאדם מתחיל להאשים את עצמו בכל מיני דברים שבאמת הוא לא היה צריך להאשים את עצמו. השורש של ההתמרמרות זה בא מאותה מטבע שהאדם מתחיל להאשים את עצמו. עכשיו הוא לא רוצה להיות השם, ומההאשמה הזאת שהוא מאשים את עצמו, מיד זה הופך להיות למה? הוא מתחיל להאשים את הקדוש ברוך הוא, על זה היד הבא ליבנו, למה אתה עושה לנו את כל הדברים האלה? למה אתה מתנהג איתנו ככה? מתחיל כל הסכסוכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. פה מתחילים כל הסכסוכים, הנפש מסוכסכת עם הקדוש ברוך הוא, לא מסתדרת איתו, יש לה טענות כלפי הקדוש ברוך הוא. כמה שאדם זוכה, כמו שאמרנו קודם, להשיג את התורה של הצילות, שזה כמובן עבודה של שנים, שזה הביטול. לאט לאט האדם לומד, הרי גם מה שהשמתי את עצמי, באמת לא הייתי צריך בכלל להשים את עצמי, ככה שמניג אותי. אבל זה לא שאני רציתי את המקום הזה, משמיים ככה הניג אותי, תן לי את הכוח, תראה, אני מיד רץ מהמקום הזה, אני לא רוצה, אני לא בוחר במקום הזה, אני רוצה לרוץ מהמקום הזה. אז זה, ככל שנשיג יותר את הביטול של התורה של א', של הצילות, ככה נהיה יותר ויותר בשלום עם הקדוש ברוך הוא. ואז אנחנו מתקנים למעשה את היד הבא ליבנו. ואז הופכים, ואז האדם לאט לאט אומר, טוב להודות לשם ולזמר לשמחה עליון. למה? מה זה שמחה עליון? מה הכוונה שמחה עליון? עליון זה דבר לא מושג בדעת בני אדם. אז כל הנקודה שלנו זה להודות ולזמר לשמחה עליון, למקומות שאנחנו לא משיגים. שגם במקומות שאני לא מבין את הקדוש ברוך הוא, אני אומר לו תודה. למה אני אומר לו תודה? כי הכל לטובה. אז זה לעשות שלום. זה נקרא לעשות שלום בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ולהפוך, על זה ידבר ליבנו, להפוך אותו למידת ההוד. לטוב להודות לשם. אומר רבנו אריה הקדוש, ובלשון הזאת הוא אומר, וכבר ידעת שעיקר אחיזת היצר רע, עשית רעך, זה הכל בא מהנקודה הזאת, מהנקודה של היניקה. במה? לא בעבירות, לא בפגם של הגבורות, יש לו בזה כל זה, אבל איפה בעיקר? מהעצבות, מההתמרמרות, משם העיקר, ככה כתוב בכתבי הארי, שעיקר אחיזת הנחש זה מזה שאדם מתמרמר עצוב על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לכן רבנו אומר, בחיים מורן כתוב, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. זה בדיוק אותו דיבור של רבנו הארי, זה הבחינה הזאת, זה הכל הנקודה הזאת של ההתמרמרות. לכן הצדיקים העניין שלהם זה לעשות שלום בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת לעשות שלום בנפש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שלא נתמרמר, לא נבוא אליו בטענות. אני רוצה להגיד לסיום כמה מילים שבדיוק זה סיום, בדיוק עכשיו מתייחסים לזה. היה לנו חבר ידיד מאוד טוב שהשבוע נפטר, אנחנו הרב מאיר שלמה, ואני מכיר אותו 30 שנה, לפני 30 שנה למדנו ביחד בכולל של ברסלב בבני ברק, מאז אנחנו חברים מאוד מאוד טובים. וכל מי שהכיר אותו ראה יהודי שכל כולו, זה ממש רק רצה להאיר, לשמח את נשמות ישראל. אז בהלוויה אמר, חשבתי, זה בדיוק השם שלו, רבי מאיר, שכל עניינו זה אור, להאיר. כמו שהגמרא אומרת, לא רבי מאיר שמו, על רבי מאיר מהגמרא, לא רבי מאיר שמו, אלא רבי נחמיה שמו, ורבי נאורי שמו, ולמה נקרא רבי מאיר? שמאיר עיני חכמים בהלכה. אז מאז אני מכיר אותו 30 שנה, אז כל העניין שלו זה היה להאיר לנשמות ישראל הלכה. היום ההלכה, עיקר, לא רק, אבל עיקר ההלכה זה הדרך של רבנו. כל היה הולך ממקום למקום כידוע, וכל כך כולו מלא חיות ושמחה, להאיר את נשמות ישראל, להאיר בנשמות ישראל את ההלכה של רבנו, שזה העצות, הדעת של רבנו. ועל ידי זה הוא זכה לעשות שלום בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא.
כשמאירים את התורה של הצדיק בנשמות ישראל עושים שלום. מה זה שלום? ברגע שאדם, וכתוב במדרש, שברגע שאדם מתמרמר וכועס על ההקפדה של הקדוש ברוך הוא, כי בכל יש סכסוך בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא. כל העניין של הצדיקים זה, והרבי מאיר, כל העניין שלו זה היה ללכת ולעשות שלום בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. אז זה תיקון ההוד. זה התיקון של ההוד, זה להפוך את הדבה, זה להפוך את זה להוד, וברוך השם, מאז שהכרתי אותו, 30 שנה, אני ראיתי לכל אורך השנים, זה כל העניין שלו. כל העניין שלו היה להיות רבי מאיר שלמה. רבי מאיר שמאיר עיני ישראל בהלכה של העצות, של הדעת של רבנו, ואז זוכה לעשות שלום, מלך של השלום שלו, שלמה, מלך של השלום שלו, לעשות שלום בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל, זכותו שרבי מאיר שלמה תגן עלינו, שיהיה מליץ טוב על כל עם ישראל, ונזכה לראות את הגאולה ברחמים חסדים.